אוקיי. אני לא יודעת מי שמעה את זה. שלום לך, תרצה, ושלום חנה. אנחנו רק שלוש עכשיו, עוד לא הגיעה השעה, כי אני עושה את זה היום ממש בשעה אחרת. קיוויתי לעשות את זה לפני שעה וחצי, אבל הייתה לי פגישה היום, ולכן אני שיניתי את זה לשש וחצי, ולא יודעת כמה אנשים יוכלו להגיע, אבל אני שמחה ששתכן הגעתם. ואני חושבת שחנה יושבת ועושה מסאז' בידיים, זה יופי, אבל תרצה צועדת לה והיא לא שומעת אותנו. ואנחנו לא שומעים אותה, כי היא במיוט, אז ככה שאנחנו לא יודעים מה שהיא אומרת לנו. היא, פתחתי. אני שומעת, פתחתי, כן. אני שומעת אתכם, כן. יופי, ועכשיו אנחנו שומעות אותך. יופי. אוקיי, מעולה. באיזה מקום את בארץ? באיזה מקום את בארץ? בפתח תקווה. אז את לא רחוקה. אז יופי, אז את לא רחוקה. אז אולי כשאני אגיע לארץ, עוד שלושה, ארבעה שבועות, אז אולי תוכלו לבוא לבקר אותי, כן. אפשרי? כן, כן. יופי לה. אז אפשר לעשות, נתחיל ככה מסאז' ידיים, כי השעה, גם עדיין השעה לא התחילה, אבל לא משנה. החצי שעה לא התחילה, כן. שתי דקות. כן, כן, זה הכל בסדר. זה מסאז' תמיד טוב לעשות מסאז', נכון? בידיים שלנו. כן, לפתוח, ומה שמישהי המליצה לעשות את זה ככה, עם הידיים, או הנה עוד מישהו נכנס, שרה, יופי לנו, יופי, אז תעשו ככה, ככה, אם תצליחו גם לצד השני ככה, זה קצת קשה, יש אנשים שלא מסוגלים לעשות את זה, אבל זה דבר טוב. שלום לך, שרה. שלום נתיבה יקרה. יופי שהגעת בזמן, וכבר התחלתי להקליט, אז תזהרי מה שאת אומרת, שלא תגידי משהו שאת לא רוצה שישמעו. אפשר לחשוב מה אנחנו... מה? מה אפשר? אפשר לחשוב מה שאנחנו מדברות, נכון, אנחנו אף פעם לא אומרות. אתמול, אם תקשיבו להקלטה של אתמול, שאלתו אותי כל כך הרבה שאלות על העבר שלי. סיפרתי להם שהייתי בפריז, סיפרתי להם המון דברים. ושרתי להם שיר בצרפתית, כן. היה. אבל לתיבה זה מעניין. מה? זה היה מעניין מה שסיפרת, מאוד מעניין. את כן הקשבתי, יופי, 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 כן. אני נורא אוהבת לשיר בצרפתית. גם את השיר שלך שמעתי. יופי. אני נורא אוהבת לשיר בצרפתית. זה שיר שאני הכי אוהבת לשיר. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Ce soir je serai la plus belle, la plus belle, la plus belle, la plus belle pour aller danser. הערב אני אהיה הכי יפה, הכי יפה כדי ללכת לרקוד. עוד אחד יש די, moi quand je pourrais te revoir, mais dis, moi quand, à quelle heure et quel soir, sous le soleil ou sous la pluie, je viendrai en courant, si tu me dis quand, pa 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 pa, תגיד לי מתי, מתי אני יכולה לראות אותך, כן, ואני אבוא מתחת לשמש או מתחת לגשם, כן, רק תגיד לי מתי. אז יש כל מיני שירים בצרפתית, אולי יום אחד אני אשאיר לכם את כל השירים שלי בבת אחת. ו... J'ai tant de peine, j'ai tant de peine, je ne sais vraiment pas pourquoi j'ai de la peine. Tu ne savais même pas chanter, pa, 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 pa. Tu ne savais même pas danser. Tu n'avais vraiment rien pour plaire. Quel tout petit. Je me moquais toujours de toi, papa, papa. Maintenant non, que tu n'es plus là, j'ai tant de peine. J'ai tant. כל כך כואב לי, אני לא יודעת למה. כשאתה היית פה, לא היה לך שום דבר כדי למצוא חן בעיניי. לא ידעת לשיר, לא ידעת לרקוד. אבל עכשיו שאתה לא פה, אני כואב לי הלב. כן, שיר כזה נחמד. אז הנה, גם ריה נכנסת. יופי.
אז עכשיו אנחנו חמש, חבר'ה. יופי שבאתם, אפילו שזה חצי שעה. אף פעם לא עשינו שיעור בתרגול באמצע השעה. השלום ראיה, יופי שנכנס. כן, אותך לא רואים, אבל זה בסדר. אנחנו כבר התחלנו להקליד. עשינו קצת מסאז' בידיים. הנה, עכשיו רואים אותך, יופי, יופי. עושים מסאז' בכל אצבע, אפשר לעשות מסאז' ולזרוק החוצה. כל מה שלא נחוץ לנו, מחשבות לא טובות, רגשות לא טובים. כן, כדאי תמיד להתמקד בטוב שיש לנו. חבר'ה, רואים חיים קשים היום, נכון? הרבה סובלים. אז כדאי באמת שנתמקד בטוב, ושיהיה לנו חיוך על השפתיים, כן, ממש פשוט, פשוט, פשוט. כן, כן, כן. ובוא נעשה, קודם כל בוא נזיז קצת את הצוואר שלנו, נרים את הידיים למעלה, צידה, הצד השני, למטה, ותוריד את הראש לכיוון היד שלמטה, תרגיש את המתיחה פה בצוואר, בצד השני, איזה יופי. תהיו בהודיה, תזיז את הידיים לצד אחד והצוואר לצד השני, זה גם טוב. יופי, ועכשיו הצוואר שלנו עשה כמה תרגילים, אז אפשר עכשיו לעשות את צוואר העגור, שזה טוב לקו העליון. אז אתם יושבות ככה זקופות קצת, לא נשענות, כן? שמים אצבע על הסנטר, אחורה, למעלה, קדימה, למעלה. עושים סיבוב של הצבא, כמה שאתם יכולים לבד, כדי שלא יסחרר לכם הראש. ומי שיכול ורוצה, אפשר לרדת. לברכיים שלנו. יופי לנו, כן. וגם לעלות בחזרה. תרגיל טוב לגב העליון. אני לא יודעת אם אחד מכם הרגשתם פעם שיש לכם כאבים בגב העליון. לי אף פעם לא היו כאבים בגב העליון. ובעלי היו שם שלושה ניתוחים עשו לו בגב העליון. עכשיו הוא סובב בגב התחתון, אבל הוא לא... הוא לא בלט. מה? קוראים לזה בלט. בלט? בלט בגב. לא שמעתי על זה. אתה לא שמעת? בלט? יש כאבים בגב, זה בלט, יש גם עמוד השדרה, אבל... איך כותבים בלט? בית למד דלת או בית למד תת? תת, תת, תת. בלט. זה משהו שנבלע, אולי בתף דווקא, שזה משהו שהוא קלקל. בלט. בלוי, בלוי. מעניין. טוב, בוא נעשה עכשיו חצי סיבוב ככה של הראש. כן. כמו צורה של חיוך, ומי שיכולה תעשה גם את הסיבוב המלא, לאט לאט, גם בצד השני, תרגיל טוב לראש שלנו. כן, בואו נפתח את הזרועות קצת, ונכניס עוד מישהו. מרים נכנסת, נהדר. יופי לנו. ואנחנו יכולים גם להרים את האגן מצד לצד, והראש שלנו הולך לצד השני, וזה שוב המתיחה טובה לצוואר שלנו. Okay. יופי לנו. שלחו את הזרוע הצידה, מתיחה והרפייה, לצד השני מתיחה והרפייה. כן, אני תמיד אומרת שאני שולחת את המרידיאנים של הלב, מכה. מרידיאנים של הריאות, מכה. מרידיאנים של מעטפת הלב, מרידיאנים של המעיים. כן, תמיד משתמשת בחמשת האיברים פה העליונים, כי אנחנו תמיד מדברים על זה, שהמרידיאן של הלב מתחיל מפה, מבית השחי, עובר על הינג של הזרוע, ומגיע עד הזרת שלנו, וגם בצד השני. והמרידיאנים של הריאות מתחילים מכאן, מכן הכתף, וגם כן עוברים פה עד האגודלים שלנו, משני הצדדים. כן, והמרידיאן של מעטפת הלב, מרידיאנים שלנו מגיעים עד העמוד,
המעיים שלנו, המעי הדק מגיע עד הקמיצה, והמעי הגס עד האצבע, גם בצד השני. אז לכן עשינו מסאז' טוב בכל האצבעות, אפשר גם לטפוח בצורה כזאת, וכזאת, לעשות מסאז' לכל חמשת האצבעות בצורה כזאת, וכזאת, וגם ככה, כן, אנחנו ממש כמו פרח יפה, טופחים על חמשת סופי המרידיאנים שלנו. וגם ככה אפשר פה, אנחנו טופחים רק על הזרת, שזה סוף המרידיאן של הלב, אבל פה אני תמיד מספרת לכם את זה, שפה, זה מה שהסינים גילו, שפה זה הנפש שלנו. אני לא יודעת איך הם גילו את זה, איך יודעים שהנפש שלנו זה פה. תארו לכם, במשך אלפי שנים הם עשו תרגילים, וכנראה עשו הרבה הרבה מדיטציות, לא יודעת מה עשו הרבה הרבה, כי איך שהם גילו שזה פה הנפש שלנו. פעם חשבתם על זה? שהנפש שלכם פה? זה ממש משנה, משנה, משנה. כן. וגם טוב תמיד לצפוח פה, על השני של המרפא, וגם פה. וסיפרתי לכם פעם, שלחתי לכם גם וידאו של מישהו שנפל ברחוב, וממש התעלף, ובא ועשו לו ככה, קם לתחייה. משהו, משהו, משהו. כן, נורא מיוחד הדבר הזה. אתם יודעים שאני אוהבת את הברכיים שלי, לעשות מסאז' גם בברכיים, נכון? כיף, כן. אפשר עם שתי ידיים על כל, כן, ברך, כן. והסינים גם מתחילים בצורה כזאת, הופכים להם פה על האצבע והגדל. אתם יודעים שפה זה דבר חשוב כזה, פה זה טוב, תרגיל טוב נגד כאב ראש, נכון? וגם פה, כן. ולכן הם באים אחר כך גם הנה, וגם תופכים פה שפה זה העקבה שלנו, ברניים של העקבה שלנו, מגיעים עליהם. כן. ואני כרגיל עושה את המסאז' כאן, מתחת לברך, כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, איפה שיש להרבה אנשים כאבים, וזה ממש עוזר נגד כאבים. רק שהבעל שלי ישמע פעם. וגם פה, בקרסול, המרגל מגיעים עד הקרסול, וגם פה אתם עושים מסאז'. נעבור לצד השני, עושה אותו דבר גם פה, ככה מסאז' תחת הפרך, הקרסול, מה מאוד? יופי לנו. ועכשיו בוא נרים גם את הברך, ככה, יופי, זה. סיפור לחיים, קוצר. רוצים לעשות גם קצת בכפות הרגליים. אז תרימו את הרגל על הברך, תקפו את הברך השנייה, תרגישו את המתיחה הטובה כאן, בירך. מסאז' קל בשוב, תופסים אותה, את הבעונות עם יד אחד, עם יד השנייה, תופסים מסאז' על כל הגוף שלכם. כן. תשכחו, זה לא רק הרגל שלנו פה, זה הראש, הריאות, זה הריאות, פה זה הצבא, פה זה הבטן עם הכליות והמעיים, פה זה הישבה, פה זה עמוד השדרה, פה זה הגן, והבוין הגדולה זה המוח שלנו, שטוב לעשות מסאז' במוח כדי לשפר את הזיכרון שלי. וטוב גם לעשות כאן בין שתי הבעונות הגדולות, אפילו לעבור לצד השני, כדי שלא יהיה לנו צער. ומכין לכם כפיים, תודה לכם רגליים, אני חושב שאתם פה איתנו, תודה רבה. וגם פה בידיים אפשר לעשות מסאז' כאן, נגד הצרבת, בזה אני התנסיתי, כן, בזה אני יודעת שזה עובד בשבילי, וגם נגד כאב ראש, היה לי כאב ראש מאוד חמור, עשיתי ככה וזה עבר לי תוך 30 שנים. מה אני אגיד לכם, זה דבר נהדר, נעשה אותו דבר גם פה, בצד השני, תהנו גם אתם, המתיחה כאן בירך,
ושוב, מחי מחי כפיים, תודה לכם רגע, אני חושבת שאתם תביאי איתנו, תודה רבה לכם. יופי לנו. ועכשיו, מתחת לכל ציפורים, אני עושה מסאז' קל עד המפרט הראשון של כל אצבע. וזה אומרים שטוב נגד כאבי שיניים. וברכה שהייתה איתנו גם אתמול, היא לימדה אותנו גם כן, שאתם עושים על הציפורים, מסאז' זה טוב בשביל השיער שלכם, שלא ינשור, כן. ותדעו לכם שגם כשעושים מתחת הציפורניים, אפשר לעשות את זה גם בכפות הרגליים. כן, ממש טוב. יופי לנו, נשים עכשיו את ההרים שלנו, או הגבעות שלנו, בתוך העמקים. כן, נכניס ללב, ניתן אהבה, נקבל אהבה. תרגיל טוב לידיים שלנו, כן. עשינו עוד מהתרגיל הזה. ואני עושה את זה בשבילנו. אוקיי, חבר'ה, אני שומעת אתכם עדיין, אני אשים אתכם על מיוט, אם אתם לא מדברות איתי, מדברות ביניכם, לא חשוב. אני רוצה לדבר איתי, מרים. טוב, לא חשוב, נשים אותה על מיוט. לא ניסית להגיד לי משהו, אה, מרים? לא, מישהי צלצלה. אוקיי, אני שם אתכם על מיוט, הכל טוב ויפה, ותכף נעמוד. רק רציתי להזכיר לכם, אני לא יודעת אם זה חנה שאת עשית לנו, או מישהי אחרת כבר לא זוכרת, לעשות גם את התרגיל הזה כאן, לשים את האצבעות בין הבעונות, ולעשות בצורה כזאת, זה טוב בשביל יציבות שלנו. טוב, אז בואו נעמוד עכשיו, יש לנו זה רבע שעה. לפני שאני צריכה לצאת, אז יש לכם, כמה שאין לנו הרבה זמן, יש לכם איזה תרגיל מצוים שאתם נורא רוצות לעשות? טוב. בואו נעשה את תרגיל הגב התחתון, שאני עוד חושב שזה טוב. שימו יד. אני אשים אותי בגדול, כי לא רואים אותי טוב. תמיד מבקשים ממני לשים אותי בגדול, מצטערת שלא עשיתי את זה עד עכשיו. אוקיי? והתרגיל הזה, שמים את היד פה, מכניסים, מתרגלים את הברכיים ומכניסים את הזנב פנימה, עושים ממש סיבובים, זה ממש תרגיל טוב לגב התחתון, אפשר לעשות את זה גם קדימה. סידה, אחורה, כן. תרגיל נהדר לסובב את האגן, וזה ממש תרגיל טוב לגב התחתון. כשאתם זוכרים, לגב התחתון יש שלושה תרגילים. פה מתחת לברך, לעשות מסאז' גם בקרסול, ועכשיו לעשות את התרגיל הזה. מכניסים את הזנב, סידה, אחורה, זה כיף נורא, יופי לנו. אני כרגיל, נחה לי, עוברת מצד לצד, ונחה לי. אתם יודעים גם שאני הולכת לעשות את ריקוד ה... בוהן, כן, והברך גם רוקדת מעליה, וגם הירך גם כן, לא הירך האגן, גם רגע שנייה, זה טוב בשביל זרימת הדם, זה תרגיל הראשון בנתיב הדרקון, יופי לנו. שוב אני נחלי, ממש חם פה עכשיו, ממש חם, חם, חם. אני ארים את זה בראש, ואני אנסה גם שיבו משקל קטן, כן, תנסו לעמוד על רגל אחד, לסובב את השור, צד אחד, צד שני, ממש חשוב שיהיה לנו שיווי משקל, כן, זה גם טוב נגד בריחת סידן, נגד אוסטיופורוסיס. ואני קיבלתי עכשיו אוסטיופורוסיס, נורא משונה, כנראה לא עשיתי את הרגיל הזה מספיק זמן, אז כדאי לכם לעשות את זה. אוקיי, יופי לנו, שיווי משקל זה דבר טוב. ושאיפה ונשיפה. תלכו לעבר הבעונות בשאיפה, לעבר העקבים בנשיפה. תרגיל טוב, איזה יופי, תרגיל של שלפה. אפשר גם ללכת לצידה, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ושוב פעם שמוצאים את האוויר החוצה, גם זורקים אחוז את כל מה שלא מחוצה. ועכשיו בואו נשים
נעביר כאילו כדור מיד ליד, כן, ואגן לחצה בשני, קוראים לזה ריקוד הקשת בענה, איזה יופי, גם קוראים לזה רעמת האריה, ואני קוראת לזה בתפוצה שלנו, רעמת הניה שלנו, זיכרונה לברכה, שהיא כעת בשמיים שמה בטח מתרגלת איתנו, כמו קשת בענה, יופי של תרגיל, ושוב אני נחה לי מצד לצד. עכשיו נתנסת מספר 4, שזה שלושה אוצרות שיש לנו, חבר'ה, נולדנו עם שלושה אוצרות. עם האדמה שנותן לנו צ'י, כן, איזה יופי בשאיפה. אב השמיים שממתיר עלינו צ'י, איזה כיף. ואנחנו פה, בני האדם במרכז. שלושה אוצרות נהדרים, חבר'ה, שנולדנו איתם, זה כיף. אנחנו כל כך עשירים מהלידה ולכל החיים. אז תודה עם האדמה שאיפה, תודה בשמיים. ואנחנו בני אדם, תודה גם לנו, איזה כיף. שלושה אוצרות שנולדנו איתם, נשאר איתם בכל החיים. עם האדמה עליה אנחנו עומדים, אב השמיים שמעלינו, ואנחנו בני אדם שבעץ. כיף, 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 כיף. יופי לנו. עכשיו נעשה את נסיגת הקור. כן, הקור גונב משהו מאחורה ובורח בא אלינו. נסוג, קוראים לזה ככה, נסיגת הקור בסין. ואני קוראת לזה נחיתת נתיבה. אני נוחתת כל הזמן. כל הזמן אני באה ממקום למקום. אז זה תרגיל טוב. גם בקופים שמנסוגים וגם לנתיבה שנוחתת. ועכשיו מספר 6. תרגיל שנירה רבינוביץ' הכי אוהבת, יודפת, מפל של אור חבר'ה, מסובבת את הידיים, מרימה המון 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 אור בשאיפה, ובשאיפה נותנת את האור לכל העולם, לכל החברים, אז שוב שאיפה ונשיפה. זה גם תרגיל טוב, תרגיל פיזי טוב, ממש מתיחה טובה, כן, שאיפה ונשיפה טובים, וגם זה תודעתי, זה טוב, כי אנחנו נותנים אור לגויים, אור לחברים, אור לכל העולם. יופי לנו, זה מספר 6. מספר 7, אנחנו מביאים צ'י מהצד, נרימים את העקב, ונותנים את זה עד הסוף בשאיפה, ואז מקבלים את זה חזרה, ונשיפה ועוברים לצד השני. אוף גוזל, חתוך את השמיים, אוף לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, ולך. יופי לנו. ועכשיו אנחנו נעשה את... הנה, ספרטש, יש לנו מלא, מלא שיט בידיים. אנחנו נותנים את זה לכל העולם. שוב, מתיחת הבא של הידיים, נותנים לכל העולם. שיטה ומשיטה. יופי לנו. במספר 9. ועכשיו, שכחתי מספר 8. מספר 8 קודם כל. מספר 8 זה הירח. הירח משתקף במים. אני לוקחת אותו בשאיפה ותולה אותו ברקיע. איזה כיף, הגוף שלי נמתח הצידה. ועכשיו בנשיפה, אני מכניסה אותו בחזרה למים. יא ירח מעשית, בלבלת אהבה טובה, די צרות לנו חביבי בלעדיך, יא ירח, בבקשה תפסיק. יופי, תרגיל טוב של הירח. עכשיו בוא נשים יד על הציין התחתון, יד על הפנטין העליון, מסתובבים הצידה, מגיעים שיר, אז העלינה, מרימים ביד הזאת, עשינו את זה כך. ואז אפשר ממש לעופף בעננים.
ופה אני צריכה ממש לשיר את השיר הזה, קח אותי, קח אותי, קח אותי, שלחתי לכם אותו, זה השיר שאני כתבתי לפני איזה 30 שנה אחרי, והבחורה שהוא משיר הגולן, לאחרונה, לפני כמה שנים, ובא לי, הכינה לי את המוזיקה הזאת. רגע קדימה, ואחורה. בואו נשום, פנימה, שאיפה ונשיקה של השכמות שלנו. קדימה, נשיפה וחיבוק של מישהו אהוב עלינו. שאיפה ונשיקה, חיבוק ונשיפה. נחליף רגליים, נערים עקב, נערים בוהם, תרבי נחמד, שוב פעם שאיפה ונשיקה של השכמות, נשיפה וחיבוק של האובי, שאיפה ונשיקה, אוקיי, טוב, יש לנו עוד כמה רגעים, בואו נעשה, עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. בואו נשב ונעשה מדיטציה קצרה, אני רוצה למצוא מחדש את השיר הזה שכתבתי ושלחתי לכם, ואני מקווה שיום אחד אני אזכור אותו ונתרגל איתו, ואני רוצה לשמוע מכם על איזה תרגיל אתם חושבים שהמוזיקה הזאת תהיה טובה, אוקיי? תכף אני אשמיע לכם, בינתיים תשבו, תשכבו, תרגעו, ו... וגם באנגלית, כתבתי את זה לפני 30 שנה שהייתי באמריקה, ואז הגעתי לארץ לפני 10 שנים, וקדמתי לעברית. אם על ידי לנו אתה תהיה הנציג שלי ואני אספיקה. קח אותי
על ידי אהבה. אתה תהיה הנסיך שלי ואני ויה. אני מקווה שאתם עוצמים עיניים ונחים. אתם יודעים שעושים מדיטציה חשוב להיות ברוגע, להרגיש אהבה לעולם, לחברים, לעצמנו, קודם כל, ואהבת לרעך כמוך. חשוב מאוד, ולהיות בהודיה, תמיד תמיד להודות לאלוהים, להודות למשפחה, להודות להורים שלנו שגידלו אותנו, כן, להודות לאמא אדמה ולאב השמיים, ואפילו לעצמנו חשוב להודות. תמיד התרכזו, אתם עושים את זה לבד, בנושא אחד, אם אתם יכולים, אם אתם רוצים את העיניים, תנסו גם כן לראות רק תמונה אחת, שאתם מאוד אוהבים. זה יופי, יופי, יופי. אז אני מקווה שאתם אוהבים את זה וטוב לכם. ואנחנו נפסיק הרגע אם תרצו, למרות שיש לנו עוד 2 דקות, נוכל לדבר טיפונת, אז אני אפסיק את ההקלטה. זו הייתה באמת הקלטה קצרה מאוד, זה היה ממש היום תרגול של חצי שעה בלבד. אני מקווה שבכל זאת נהניתם, לא רציתי. עכשיו אני אחזור לכם ביום ראשון, יום רביעי ויום חמישי הבא, שיהיה לכם באמת שבת טובה, שבת שלום, ונקווה שיהיה ממש שלום בעולם הזה. מקווה שיהיה לכם טוב. אז אני אשים את זה פה, זה ריקורדינג.